אהלן כולם וברוכים הבאים לסמארט טרייד, אני תום רוחמן, וכמו שהבטחתי אנחנו הולכים לעשות היום כמה דברים שאתם מאוד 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 אוהבים. דבר ראשון, אנחנו הולכים לדבר על כל הדברים המרכזיים והחשובים שצריך לדעת לפני פתיחת שבוע המסחר. אחרי זה אנחנו נעבור לסריקת מניות וניתוח המניות המעניינות. אנחנו נעשה את זה קצת מהיר כי אנחנו רוצים להכניס הכל בסרטון אחד שיכין אתכם לשבוע המסחר, אז בואו לא נבזבז לכם את הזמן ונתחיל. טוב, הקלטה רביעית, כי הסאונד לא היה טוב, לא יודע מה קורה פה היום, אז אם אתם מעריכים את הנחישות שלנו כדי לפרסם לכם את כל התכנים האלה, אל תשכחו לתת בלייק, לעקוב אחרי הערוץ כדי לתמוך בנו, כדי שאנחנו נהפוך אתכם לסוחרים הטובים ביותר ולסוחרות הטובות ביותר. אחרי ההקדמה הזאת, בואו נתחיל עם החדשות. יום שישי, הנאום של יושב ראש הפד ג'רום פאוול, כנראה הולך להיות נאום שהוא די פרווה. למה? אין מספיק נתונים בשווקים כדי להגיד משהו חד וחלק, אז כנראה מה שהוא הולך להגיד זה שהריבית בספטמבר כנראה תישאר על כנה, הוא לא הולך לשנות אותה יותר מדי, לפחות הוא ירמוז על זה, ושהמדיניות הולכת להישאר ניצית ואדוקה כל עוד לא יהיה שינוי מהותי בשווקים. האינפלציה עדיין לא קרובה ליעד של 2% שנתי לטווח הארוך, ולכן כנראה זה מה שאנחנו הולכים לקבל בנאום, אבל זה גם מה שכל השווקים מצפים שהוא יגיד, אז אני לא מצפה למשהו מטורף בשווקים בעקבות הנאום, אלא אם כן יהיה איזה משהו מאוד מאוד מפתיע, מה שבהחלט מביא אותנו לשער השקל דולר. מה אנחנו יכולים לראות פה בשער השקל דולר? עלייה מתמדת מהרגע שהריביות התחילו לעלות. אנחנו רואים פה בעצם את הדולר שקל חוצה את רף 3.8 ומתחיל להתמתן. מה שכנראה יקרה, ושוב אני לא מבטיח הבטחות, אני לא מנבא עם כדור בדולח, אבל מה שכנראה הולך לקרות עם הנאום של יושב ראש הפד באמת הולך להיות כמו שאמרתי. אנחנו כנראה הולכים לראות התמתנות בדולר, כמובן בדולר שקל, ולאחר מכן המדיניות הולכת להישאר ניצית ואדוקה. אז לאחר ההתמתנות הזאת אנחנו כנראה נמשיך לראות את השקל מתחזק, ואולי אפילו מגיע לרף ה-3.85-3.9, ואולי מגרד את רף ה-$4, משהו שלא ראינו כבר המון זמן. מעבר לזה, בואו נדבר על הדוחות של חברות זום ו-NVIDIA. זום אמרה שהיא הולכת להיכנס לתחום ה-AI, וכמובן להכניס את זה לפלטפורמות שלה, לא רק לזום עצמו, יש לה עוד פלטפורמות שהיא משתמשת בהן, וזה הולך לשמש אתכם לטובה ואולי גם לרעה. למה לרעה? תקראו את המדיניות החדשה של זום, היא הולכת להשתמש במידע שלנו, במידע שלכם, כדי לאמן את האלגוריתם של הבינה המלאכותית, של ה-AI שלה. שוב, זה יכול להיות לטובתכם פיצ'רים חדשים, פיצ'רים שיכולים לעזור לכם, אולי תרגום בלייב, אני לא יודע מה הם יכולים להכניס לשם, אבל אל תדאגו, כי אם אתם חושבים לא רוצה יותר להשתמש בזום והולך לפלטפורמה אחרת, מה אתם חושבים שהפלטפורמות האחרות לא ייכנסו לשוק הזה וילכו אחרי כל ההייפ הזה מסביב ל-AI וכל התחום הזה שמתפתח? כמובן שכן, אז כנראה שאולי יש לכם לאן לברוח לחודש, חודשיים, 3, אבל לאחר מכן כולם יתחילו להכניס את זה בדרך כזו או אחרת. מעבר לזה יש לנו את NVIDIA שאמרה שבגלל כל הייפ בתחום הבינה המלאכותית או ה-AI, היא הולכת לראות הכנסות גבוהות יותר, לפחות מהתחום הזה, ואנחנו אולי הולכים לראות את זה בדוחות באמת כפי שהיא אמרה. אל תצפו לאיזה קפיצה מטורפת, הכל כבר מתומחר בפנים, זה לא משהו שחדש, אנליסטים, משקיעים, כלכלנים, בהחלט יודעים את זה, ואל תשכחו שבשוק ההון הכל מתומחר בצורה ממוצעת, אז אני לא אומר שהיא לא תקפוץ, אני אומר אל תצפו ל-50% למעלה, כנראה לא יקרה. אם אנחנו כבר בטכנולוגיה, אני מרגיש כמו כתב טכנולוגי, בואו נדבר על רשת חברתית חדשה בתחום הבלוקצ'יין, פרנדטק. ושוב, אם אתם הולכים לשם, אני מסיר את האחריות שלי מהדבר הזה, אבל בואו נדבר עליה קצת. רשת חברתית שמבוססת על רשת הבלוקצ'יין, שכבה שנייה של האתריום שנקראת בייס, ומה שקורה שם, היא מוכרת פרופילים, מוכרת טוקנים לפרופילים, שכמובן עולים כסף, ובאמצעות הטוקנים האלה אתם יכולים לשלוח הודעות לפרופילים האלה. המחיר של הטוקנים האלה עולה כמובן לפי ביקוש והיצע, שזה משהו שהוא מאוד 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 דומה לפרויקט שכבר התרסק בעבר, בגלל הבעייתיות של המודל העסקי, אם אני יכול לקרוא לזה בכלל מודל עסקי. החברה הזאת כבר גלגלה מעל $1 מיליון ב-24 השעות הראשונות שלה, עם מעל ל-650,000 עסקאות, שזה ממש מטורף, זה הרבה יותר מתחום ה-NFTs, ב-OpenSea לפחות.
אז אנחנו רואים גם הייפ מטורף מסביב לרשת החברתית הזאת, שיכולה להיות מאוד מאוד בעייתית, כי היא חשופה בין היתר למשהו שנקרא pump and dump, מה שיכול להקפיץ את הפרופילים למחירים מאוד מאוד גבוהים, כמו סוג של הרצת מניות, ולאחר מכן למכור את הפרופילים האלה, להיפטר מהם, לקחת את הכסף, ואנחנו נראה צניחה, ואנשים מפסידים את הכסף שלהם ונשארים בלי כלום בכיס. אז ככה, קחו את זה בחשבון מהבחינה הזאת. מהבחינה מקרו-כלכלית, אנחנו רואים את סין עדיין במשבר נדל"ן יחסית, אפשר להגיד יחסית קריטי, השאירה את הריבית ל5 שנים על כנה, אבל הורידה את הריבית לשנה קצת למטה, מה שמאוד מאוד אכזב את הכלכלנים. ואנחנו רואים חברה בשם אברגרנד, אחת מחברות הנדל"ן הגדולות ביותר בעולם, מגישה בקשה לפשיטת רגל. אז בהחלט סין כרגע נמצאת בבעיה, לא רק בתחום הנדל"ן, אבל בעיקר בתחום הנדל"ן. מעבר לזה, בואו נסיים ככה עם הנפט, כדי שיהיה לנו עוד קצת כואב בכיס. $80 חבית, היה 83, יורד קצת למטה, עדיין מחירי הנפט מאוד מאוד גבוהים, ואנחנו יכולים לצפות שהם יישארו גבוהים לפחות בשנה הקרובה. אין לנו דרך להתחמק מזה, יש לנו רק דרך לקבל את זה. אז אחרי שדיברנו על החדשות החשובות, זה הזמן לסרוק קצת, לנתח קצת ולהתכונן לשבוע המסחר. אז כרגיל אנחנו הולכים לחפש פה מניות שהולכות להיות טובות ללונג, טובות לשורט. בהחלט בשבועות הקרובים אנחנו צריכים לבנות את התיק ככה משולב יפה בין הלונגים לבין השורטים. אם תלכו לכיוון מסוים, אולי תרוויחו, אולי תפסידו, זה יהיה הרבה יותר מבוסס על מזל מאשר על הכישרון או המקצועיות שלכם. אז תשימו לב, לבנות את התיקים יחסית מאוזנים, לשלב בין לונגים לשורטים, זה מאוד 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 יעזור לכם במסחר. אז יש לנו פה את DBI, אני כבר אומר, אני הולך להסתכל פה על מניות קצת יותר אגרסיביות, אז DBI בהחלט יכולה להיות פוטנציאלית פה להמשך עליות, ומעבר לזה יש לנו פה את ANF שלא מפסיקה לעלות, שימו לב, עלתה כבר כמעט ב-100% מהרגע שהתחילה לעלות, בהחלט מניה מטורפת מבחינת הביצועים בזמן האחרון. ומעבר לזה אנחנו רואים שאין פה יותר מדי מניות מעניינות, מה שאומר שאנחנו הולכים לעבור לעמוד השני ולחפש פה דברים שבהחלט יכולים לעניין אותנו. אני אחפש פה מניות שכנראה הולכות לפרוץ אחרי תיקונים. אנחנו רואים פה ב-ACAD שיש לנו פה אחלה של מגמה שהתחזקה. שוב, אני לא עושה פה ניתוח טכני מלא, את זה אני אעשה בטריידינג ויו. לאחר מכן אנחנו מתחילים בפינוויז, אחרי זה נעבור לטריידינג ויו ונעשה את כל מה שצריך. אנחנו רואים פה את SPRT על רמת תמיכה, יכולה לחזור פה לרמת ההתנגדות כאן, גבולית מבחינת יחס רווח להפסד לדעתי, אבל את זה שוב אני אבדוק לאחר מכן. PTGX, אנחנו רואים פה רמת תמיכה, אנחנו רואים פה תחתית מעוגלת. עסקה שיכולה להיות סופר מעניינת לעסקה אגרסיבית במידה ותתקבל פה עוד נר אחד. אולי סוחרות מתחילים ומתחילות, פחות היו רואים את זה, אבל בהחלט זה מה שקורה שם. BRBR ניסתה לפרוץ למעלה, לא הצליחה, אבל שוב, אם היא לא תרד מהרמה הזאת, היא בהחלט יכולה לעניין לכיוון הלונג. בואו נמשיך פה לכיוון המניות, ונראה מה קורה פה. אז יש לנו את משהו מעניין, RP כבר עלתה המון, הנה עוד פוספסה קצת, PSFE, גם יכולה מאוד לעניין. אנחנו רואים פה שהייתה את הקפיצה למחיר 15, ביקושים ירדו, שוב אם אנחנו נראה את הביקושים מתבססים על הרמה הזאת, אולי נוכל לראות שוב עלייה הדרגתית שוב למחיר 15, בינתיים אין פה מניות כל כך יפות, אני אגיד לכם את האמת. אז אולי נעבור אחרי זה לסריקה הרגילה. זאת אומרת, יש פה מניות בהחלט יפות ולגיטימיות. אם פספסתם את סרטון הריקאפ שלנו, זה הזמן ללכת לשם. שימו לב מה העלינו ליוטיוב, כמו שאנחנו עושים לכם היום. האם הרווחנו, האם הפסדנו, מה קרה שם? יעלה לכם פה ככה בנר שתוכלו ללכת לצפות בסרטון ולראות מה קרה. אז פה יש אחלה של עסקה, בלי יחס רווח להפסד לצערי, ולכן אנחנו נוותר עליה, וזהו, זה המניות מהסריקה פה שהן לא כל כך מעניינות. בואו נעבור לסריקה קצת אחרת.
בסריקה הזאת חלק מהמניות כנראה יחזרו על עצמן, אבל אם לא, אנחנו בהחלט יכולים למצוא פה מניות חדשות ומעניינות. אז יש לנו פה את ALKS, שכרגע פורצת כלפי מעלה, יש פה את המגמה היורדת שכנראה ניפגש איתה, אבל בהחלט המניה הזאת נראית טוב, אז זה שהיא ככה ראשונה ברשימה שלנו, זה כבר סימן מאוד מאוד טוב. יש פה את AON, עסקה שמתאימה קצת יותר למסחר שהוא טיפונת יותר אגרסיבי, יש פה עסקת חזרה למגמה, גם מניה טיפה יקרה, אבל בהחלט יכולה להתאים למסחר, לא לצפות לעשות שם סכומים מטורפים או אחוזים מטורפים, אבל בהחלט אפשר להרוויח. DQ ממשיכה בירידות שלה, EURN כבר עבודה, עסקה שדיברנו עליה לפני שבועיים, 3 אם אני לא טועה, אולי אפילו פחות. MRK פה, יש לנו פה את המגמה הזאת, אז פחות מעניינת, לפחות עד שהיא תפרוץ אותה, ולכן אנחנו ממשיכים פה לעוד עמוד. מצד אחד זה טוב שזה קורה, מצד שני לא, זאת אומרת אנחנו כן רוצים להתמקד במניות. אנחנו רואים פה את אורקל, יורדת פה לתמיכה והולכת לפרוץ למעלה, אז כנראה תחזור לרמות הגבוהות יותר של התקופה האחרונה. פייזר פה מתחילה להראות סימני התאוששות, אבל עדיין לא מספיק בשביל שאני אחליט שאולי יש פה עסקה. SPRT בעייתית, כמובן שהקו הזה מגיע מכאן. SPB גם, אנחנו רואים מניה שהיא קצת פער, ועד שהיא תעלה פה ל-90, זה לא שאין פה עסקה, אבל יש פה עסקה שהיא מאוד מאוד איטית. אני פחות אוהב את העסקאות האלה, את העסקאות האיטיות האלה. אני אוהב שהעסקאות שלי קורות תוך 2-3 שבועות, אבל זה בגדול מה שאני מכוון. WWE, אם אתם חובבי האבקות, אני פחות, כשהייתי קטן, קצת אנדרטייקר, מעבר לזה, פחות. אז אנחנו רואים פה מגמה עולה, דשדוש, תיקון כדשדוש, פריצה כלפי מעלה, עדיין לא מספיק ברורה, אבל אלה המניות שלנו מכיוון הלונגים. שוב, לא המניות הכי יפות בעולם, שבוע קצת קשה לניתוחים, גם תלמידים אמרו את זה, זה בסדר, זה קורה, שבוע הבא כנראה יהיה לנו כבר הרבה יותר קל. כשאני אומר שבוע הבא, ככה בסופה, שאנחנו כבר יכולים לסרוק ולמצוא את המניות הנכונות, ובואו נמצא גם כמה שורטים שיכולים לעניין אותנו כדי שנבנה את התיק בצורה קצת יותר מאוזנת. אז בואו נתחיל פה לחפש שורטים. אנחנו רואים פה את טסלה כבר אחרי גל ירידות גדול, ניאו כנ"ל, זאת אומרת אנחנו לא נוכל, אולי אפשר לתפוס פה עסקה האמת. ירידה כזאת גדולה, אומנם מבחינה גרפית הירידה הזאת לא כל כך גדולה, אבל אם אנחנו מסתכלים על האחוזים, יש פה, אני אקח אותה ונבדוק אותה ונראה מה קורה איתה, נבדוק לחום, נבדוק לדופק, אם הכל בסדר. מטא, פייסבוק לשעבר, אני עדיין לא רוצה, אני אישית לא אוהב לעשות שורטים על החברות הגדולות, אלא אם כן השוק נכנס לאיזשהו משבר, ואז בוודאי שכן, כל עוד אין משבר בשווקים, אני פחות נוגע בחברות האלה שהן מובילות שוק. RUN, בהחלט יכולה להיות פוטנציאלית פה להמשך מהלך למטה, מאוד יכול לעניין אותנו פה. SPWR כבר יותר מדי, בילי יורדת פה למטה לצערי, עסקה אם אני זוכר מרעיונות המסחר, לא, היא כבר הגיעה ליד, אז הכל בסדר, אין בעיה שהיא תיפול עכשיו. אז אחרי שהיא הגיעה ליד, אנחנו רואים שהיא יורדת פה, אני מקווה שהיא הגיעה ליד, אני מקווה שאני לא מתבלבל, כי אם לא, היא נראית לכיוון השורט, אבל זה בסדר, יש סטופ לוס. אז יש לנו פה את אלקואה, שגם שוברת פה למטה, אנחנו רואים שדווקא מכיוון השורטים, אין לנו בעיות. אוקיי, בכיוון השורטים יש המון מניות. אז יש פה את צ'וי, שיורדת פה למטה, קצת יותר מדי ירידות, אז אני פחות אקח אותה. מה עוד? MP ככה נותנת פה נר גדול, אולי לקראת שבירה, פחות מעניינת אותי. LEN, אנחנו רואים את הרמה פה נשברת, אבל רמה מאוד קרובה פה, אז גם עמוד קצת פחות רלוונטי, קצת פרווה כמו נאום של ג'רום פאוול שהולך להיות ביום שישי. בואו נגביר את הקצב כדי שלא ישעמם לכם, אנחנו עוד צריכים לנתח את המניות אחרי זה בטריידינג ויו, אז נגביר את הקצב, נעלה הילוך, נלחץ על הגז.
נדליק את הטיל, כל מיני דברים של מהירות שמגבירים את המהירות. אז יש פה את התמיכה שלנו שהולכת להישבר ב-TPH, SYM, קו עקום לחלוטין, לא ללמוד ממני את הדברים האלה. האמת שכן, קווים עקומים לפעמים עובדים. שבירה קצת יותר מדי אגרסיבית, אנחנו מתקרבים פה לקראת הסוף של הסריקה, אנחנו נמשיך, נחפש פה מניות, אנחנו גם אחרי תקופת הדוחות, זאת אומרת, אנחנו פחות צריכים לפחד שיש פה איזשהו דוח לחברה, ואז הלכה לנו העסקה, אז URI בהחלט יכולה להמשיך את הירידות שלה, ODFL גם שוברת פה את המגמה, יכולה לרדת עד לקו התמיכה, BNC קצת בעייתית, יש פה תמיכה קרובה. CRT פחות, יש רמה פה, האמת שהיא שוברת אותה, יכולה לרדת הרבה. פוטנציאלית, הירידה האחרונה לא הייתה כל כך חזקה, אבל בהחלט פוטנציאלית, ובואו נעבור לעמוד הבא. מבחינת השורטים אנחנו רואים שכמעט ואין לנו בעיות למצוא שורטים, בתקווה ובאמת זה ייראה יפה ככה גם בטריידינג ויו. אז EMBC, ירידה חזקה פה, נר גדול, אנחנו צריכים לראות מה קורה פה, אולי היה פה דוח, אולי לא היה פה דוח. MPWR, אז אנחנו רואים פה את השבירה למטה, נצטרך למדוד את זה קצת עם פיבונצ'י, לראות לאן זה יכול להגיע, ומה עוד יכול לעניין אותנו פה? לא. משהו מעניין כאן, OMCL, לקראת השבירה למטה, אפשר לקחת אותה, וזהו. אלה המניות שלנו, ואותן אנחנו הולכים לנתח, בתקווה שנמצא מניות יפות. אם לא נמצא מניות יפות, אני הולך לפרסם בפרופיל הטריידינג ויו שלנו, עוד חברות, עוד מניות, עוד רעיונות מסחר, סופר אפקטיביים. אתם כבר מכירים את הסטטיסטיקות שלנו, ואם לא, לכו תראו את כל הריקאפ שלנו על העסקאות, גם את הריקאפ הנוכחי, גם את הריקאפ על העסקאות של חודש יולי, ובהחלט אחרי זה לסחור או לבדוק את הנתונים ואת המניות שאנחנו מנתחים פה, או לפחות אני מנתח פה. בואו נעבור לטריידינג ויו לנתח קצת מניות. אז בואו נתחיל עם מניית DBI, שאני כבר אומר לכם נראית די פרווה. בואו נעיף את כל האינדיקטורים, לא מעניינים. יש לנו פה את הרמה הזאת, ואנחנו יכולים לראות שהיא עדיין לא נפרצה. יש פה את הטווח הזה שנוגע לנו ככה בכל הטווחים, בהתנגדות פה, בשפלים פה. פחות מעניינת אם היא תפרוץ פה וכולי, יש לה 17 ימים לדוח, כנראה שעונת הדוחות עדיין לא הסתיימה לה לגמרי, אז עליה אנחנו נוותר. אבל בהחלט נלך ל-ACAD ונראה מה קורה פה. אני כן רוצה לנתח אותה בגרף 3 ימים כדי שנראה פה את הגאפ, כי בשבועי אנחנו פחות נראה אותו. אז אנחנו רואים גאפ, ירידה לרמה משמעותית, וכמובן יש לנו פה את המגמונת הקטנה הזאת. בהחלט עסקה שיכולה להיות פוטנציאלית להגעה לרמות הללו. האם יש פה עוד רמה שאפשר להתייחס אליה? כן, פה. אז אנחנו רואים פה עוד רמה שאפשר להתייחס אליה קצת לאחר מכן. אז בהחלט יכולה להיות פה עסקה יפה, שאולי יהיו בה אפילו 2 טייק פרופיטים. בואו נסתכל מבחינת האינדיקטורים, מה קורה לנו פה. בואו נעבור לגרף כמובן יומי. אז אנחנו כן רואים פה את הפריצה, אנחנו כן רואים פה בעצם את האישור. הנפחים לא כל כך יפים, אבל אנחנו כן יכולים לראות שהם בעלייה. OBV מראה על כניסת כספים, MACD מראה את זה על השינוי ביחסי הכוחות, כנ"ל לגבי ה-ADX. האינדיקטור היחיד שמראה לנו שיחסי הכוחות קצת לא נחמדים, זה ה-MFI, אבל בינתיים אנחנו רואים חוץ ממנו את כל האינדיקטורים בהחלט מראים לנו שהמניה ככה בדרך טובה כלפי מעלה. אנחנו רואים פה רמת מחירים משמעותית בדיוק פה, משמע שאם אנחנו נעבור אותה אין לנו הרבה מעצורים בדרך. כן, הטייק פרופיט הראשון חייב להיות פה עם פוטנציאל לטייק פרופיט ברמת ה-34, ולכן מה שאנחנו יכולים לעשות פה זה כניסה קצת מעל המחיר הזה. כמובן שאם טייק פרופיט ראשון אחד ויחיד, היחס סיכוי סיכון פה הוא לא טוב, אבל כאשר יש לנו פה 2 טייק פרופיטים, כי המרחק ביניהם הוא בהחלט סביר, אנחנו כבר רואים יחס שמתקרב ל1.4,
4, אפילו הייתי מוריד פה טיפה את הסטופ לוס שלנו, וזאת בהחלט עסקה שיכולה להיות יפה. שוב, כל מה שאני אומר פה זה על פי הניתוחים, לא אומר לכם להיכנס. דרך אגב, הכניסה הטובה באמת הייתה פה אחרי נרות היפוך, אישור לנרות ההיפוך וכולי. עדיין יכולה להיות פה עסקה כדאית עם שני טייק פרופיטים, קצת יותר ארוכה בזמן, היא יכולה לקחת בהחלט חודש, חודשיים, יש מספיק זמן, 3 חודשים לדוח. שום דבר ממה שאני אומר פה זה לא המלצה לכניסה, תעשו את הניתוחים שלכם, תאמינו למה שאני עושה לניתוחים, אל תאמינו, זה עניין שלכם. אז אני שם אותה פה בלונגים, כי בהחלט מעניינת אם לקבל פה עוד נר ירוק. נעבור ל-SPRT, ונראה מה קורה פה. SRPT, סליחה, SRPT. בגילי, לפעמים מתבלבלים באותיות. אז מה קורה פה ברמה השבועית? יש מספיק זמן לדוח, בואו נעיף את האינדיקטורים, נבין קצת מה קורה פה. ברמה היומית ראינו שהמחירים לא מתנהגים הכי יפה, אבל כבר נדבר על זה. אז ברור לנו שיש רמה פה, ברור לנו שיש רמה פה, ואני אפילו לא צריך לקחת את זה יותר אחורה, למרות שכמובן יש פה עוד נגיעות, כי אנחנו רואים שאנחנו יחסית באמצע הטווח הזה, ולכן למרות שיש פה עוד רמה פה למעלה, גם אם ניקח פה שני טייק פרופיטים, אני בספק שנוכל לקבל פה יחס רווח להפסד כדאי. אז הנה בהחלט אנחנו לא יכולים. אז SRPT זורק אותה לפח, PDGX, מקווה שזה לא נבואה שמגשימה את עצמה, ואני אתחיל לטעות בדיבור שלי כל הזמן. אז במניה הזאת שוב אמרתי, עסקה קצת למסחר יותר מתקדם, אנחנו רואים פה את הגאפ שלה, אנחנו רואים פה את הרמת מחירים הזאת. ברגע שהתקבל פה נר ירוק יותר משמעותי ממה שאנחנו רואים פה, המניה הזאת בהחלט יכולה לתקן לכיוון הרמה הזאת פה. שוב אני מתייחס לרמה הזאת כטווח, טווח אפילו יחסית רחב. זה תופס לי פה את הנקודות האלה, ובהחלט נר ירוק יכול להביא פה עסקה בהחלט יפה מהבחינה הזו. בואו נתקן פה קצת את כל הניתוחים. טוב, פער פה קצת יותר מדי גבוה, זהו. רגע, נגדיל, זהו. אז מה קורה פה? האם יש יחס? נו, תמשוך אותו למעלה. גודל של נר ממוצע, מרווח ביטחון פה, אתם כן יכולים להשתמש ב-ATR, 147, לגיטימי לגמרי. בואו נסתכל טיפה על האינדיקטורים, בואו נשתמש קצת ב-MVP, נבין מה קורה פה מהבחינה הזאת. אנחנו נראה פה את ה-MVP עובר. איך ידעתי את זה? ידעתי את זה. אז אנחנו רואים פה שהטייק פרופיט בהחלט מתחת לרמה של ה-POC, משהו שאני מאוד אוהב, ואני אפילו קצת הוריד את זה מעבר כדי לקחת מרווח ביטחון פה קצת יותר מקו ה-POC. מבחינת יחסי הכוחות, בהחלט יחסי כוחות חיוביים בגרף ה3 ימים, בגרף היום, ADX עוד לא, MACD עוד שנייה לפני החיתוך, כנ"ל לגבי ה-OBV, אנחנו מתחילים לראות פה כניסת כספים למניה, מקדי עוד 2.5, בגלל זה אני רוצה לחכות לעוד יום, לראות את החיתוכים, לראות בעצם את הגרף עולה עוד קצת למעלה מהבחינה הזאת. בואו נחזיר את זה למיקום. עסקה שבהחלט יכולה להיות יפה. אז אני שם את PTGX, למה אותיות כל כך קשות? T ו-G ביחד, אחת אחרי השנייה, אני לא בנוי לזה. אז הנה, יאללה, יש לנו פה כבר את הניתוחים, אז בואו נשאר איתם. אז מה יש לנו פה בעצם במניה הזאת? אנחנו רואים שהיא עלתה, אנחנו רואים שהיא דשדשה, אנחנו רואים שהרמה פה קצת יותר גבוהה. רמת התמיכה פה קצת יותר גבוהה, אנחנו רואים פה פריצה, אנחנו רואים פה אישור, אנחנו רואים שהיא חרגה כלפי מטה, זאת אומרת חזרה פה לרמת התמיכה. עדיין יש פה עסקה יפה, אם לא נכנסתם אליה אני הייתי מחכה פה לעוד נר ירוק שמראה כניסת ביקושים, זאת אומרת שעכשיו העסקה הזאת מעודכנת לכאן. מבחינת לאן היא יכולה להגיע, אפשר למדוד פה את גודל הדשדוש הזה, גודל המהלך הקודם, שזה המהלך הזה, ולקחת 80% ממנו, או אם המהלך הזה גדול מדי והוא גדול מדי, אפשר גם לקחת את גובה הדשדוש. אני אישית כן מעדיף את המהלך הקודם, ואנחנו יכולים לראות שהיה פה את הגודל הזה, כמובן אפשר למדוד אותו באחוזים וראוי למדוד אותו באחוזים. אז יש לנו פה 18%, אם אנחנו לוקחים 80% מזה אנחנו מקבלים באזור
14, אם אני לא טועה, באזור הזה, 14.5. בואו נעשה פה חישוב מהיר, אני אשים לכם פה את המחשבון. אז יש לנו 18.66 כפול 0.8. אז לא עשיתי כזאת פדיחה, 4.9, זה מספיק לי 14, סליחה, נקודה 9. ואנחנו יכולים למדוד פה מהרמה הזאת 14.9 ולראות האם יכולה להיות פה עסקה. 14.9 זה אפילו גבוה יותר ממה שעשיתי. אז יש פוטנציאל אפילו להגיע לרמה הזאת. במידה ונקבל פה עוד נר, הסטופ-לוס ממוקם נכון, אפילו הייתי מוריד אותו טיפה, ובהחלט עסקה שיכולה להיות כדאית. גם אותה אני מכניס פה לכיוון הלונגים. עוד מעט אנחנו מסיימים הלונגים, PSFE. בואו נראה מה קורה פה. מוותר עליה. אין פה מספיק אינדיקציות לכניסה לעסקה, אז איזה כיף, לא כיף. ALKS, עסקה שנראית טוב. בואו נעבור פה לגרף 3 ימים, נעיף את כל האינדיקטורים ונראה מה קורה פה. אז יש לנו פה את הרמה הזאת שכרגע עומדת לי אפילו טיפה יותר למעלה, עומדת להיפרץ, עוד לא נפרצה. הרמה הבאה שלנו היא באזור הזה, אנחנו רואים פה C, ואולי טיפה יותר למעלה האמת. מעולה. ברגע שהרמה הזאת תיפרץ, אנחנו רואים פה בעצם את המגמה העולה בגרף. אם לא נוח לכם לראות את זה בגרף 3 ימים, אתם יכולים בהחלט לשים גרף שבועי ולראות את זה. פחות אני רואה את זה מגיע לרמה הזאת ממש. אנחנו רואים פה נרות גדולים, זאת אומרת צריך לקחת פה מרווח ביטחון, אבל פריצה עם אישור. בואו ניכנס פה לגרף יומי, ניקח מרווח של נר ביטחון, גודל נר ממוצע הוא בערך כזה, פלוס מינוס, אולי טיפה יותר קטן, וכנראה שהסטופ-לוס שלנו יהיה באזור הזה. אם נקבל נר פריצה, יחס 1.37, גם עסקה שבהחלט יכולה להיות כדאית, נכנסת פה לרשימה של הלונגים. מבחינת האינדיקטורים אני לא מסתכל עדיין, אני כן אסתכל שתהיה פריצה. לפני שיש פריצה היא פחות רלוונטית לי לבזבז את הזמן שלי על אינדיקטורים. אז אנחנו עוד רגע מגיעים לשורטים, לא לדאוג לכל אלה שמחפשים לאזן את התיקים שלהם עם שורטים. פה אנחנו רואים מניה מאוד יפה, AON, יש פה מהלך יורד, תיקון למגמה, התחלה של עליות, ואנחנו רואים שהרמה, יש לנו רמה אחת אפילו, כן, הייתי אומר שזו הרמה. אז יש רמה אחת פה, יש רמה אחת באזור הזה, עסקה של 2 טייק פרופיטים לעליות, בהחלט יכולה להיות עסקה יפה. בואו נשים את זה פה, זה טייק פרופיט ממוצע. בואו נבוא לגרף יומי. ברגע שיש פה חזרה למגמה, אנחנו יכולים לשים פה את הקו כאן. אולי אפילו הייתי מחכה פה לנר ירוק נוסף. 1.35 גבולי לי, אבל בהחלט יכולה להיות פה עסקה יפה. שימו לב שזה כמובן עם 2 טייק פרופיטים, תלוי כמה אתם מוצאים בטייק פרופיט הראשון. אז זאת AON, לקח לזמן להיכנס פה לרשימה. ואחרי זה יש לנו את אורקל, לדעתי פה אנחנו כבר מתחילים אחרי המניה הזאת את השורטים, אבל יכול להיות שאני טועה. אז בואו נראה מה קורה פה. עבור לגרף 3 ימים כמובן, אז אנחנו רואים פה תמיכה על האזור הזה, אנחנו רואים פה את המגמה הזאת, ושוב אנחנו רואים פה עסקה עם 2 יעדים, אחד כאן ואחד כאן. בהחלט יכולה להיות פה עסקה יפה. כן, הייתי מחכה לראות פה עוד נר אחד שמראה לנו שמתחילים פה את העליות. לא בטוח שיהיה פה יחס רווח להפסד, ובהחלט אין פה, זה טיפה יותר למעלה, עדיין אין פה יחס רווח להפסד. האם אורקל מבחינת טכנית כנראה תגיע ליעד שלה? התשובה היא כן. מבחינת ניהול העסקאות לא. אני לא רוצה לקחת אותה. מניה האחרונה ללונגים WWE, לחובבי ההיאבקות, מגיעה לשיא כל הזמנים שלה. אז אנחנו כמובן יודעים שאנחנו בשיא כל הזמנים. אנחנו רוצים, אפילו הייתי מסמן את המגמה ככה, עם התחזקות כאן. יפה.
קצת עקימות, אבל בסדר, מותר לי. ומה שאנחנו רואים פה זה התחלה של עליות. אז אנחנו רואים פה פריצה לא מספקת, ירידה, הישענות, אז אנחנו צריכים בעצם שהמניה תעלה פה מעל הרמה הזאת, ורק מעל הרמה הזאת תהיה לנו עסקה, וכמה אנחנו יכולים בעצם להרוויח בדבר היפה הזה. אז בואו נראה את המהלך שהיא עשתה מהפריצה פה, 24 כפול 0.8, בואו נפתח את המחשבון, 24 כפול 0.8, מרווח ביטחון, יוצא לנו 19.2, אז מכאן יש לנו פה 19.2. אני לא רואה כלום. זהו. מעולה, עוד נר פה. זה עליות, אנחנו בגרף יומי עכשיו. אז עוד נר, תנו לי עוד נר ירוק, תנו לי פה להוריד את הסטופ לוס במרווח של נר ממוצע מהקו, אפילו קצת יותר, 1.65. בהחלט נראית עסקה כדאית, במידה ותהיה פה עוד נר ירוק. בואו נעבור לשורטים, ולא חסרים לנו שורטים. אז המניה הראשונה שאמרתי שהיא די גבולית, ועכשיו אני רואה שהיא בהחלט גבולית, זאת מניית ניאו. אני פה על גרף שבועי, ואנחנו רואים שרמת התמיכה היא יותר באזור הזה, ככה אנחנו רואים שאנחנו תופסים פה את רמות המחירים המשמעותיות שלה עם הטווח פה. ובואו נראה האם באמת יכולה להיות פה עסקת שורט על המניה. שהיום בשל העליות בשווקים אנחנו יכולים לצפות שהיא תעלה טיפה, אולי 1%, אולי 2%, אבל לא איזה משהו מטורף. אז תלוי מה יהיה בנר הבא, אנחנו כן נוכל להחליט מה ממול לגבי הדבר הזה. אנחנו רואים שיש לה דוח עוד 8 ימים, ולכן אתם יודעים מה אנחנו הולכים לעשות, אנחנו הולכים לזרוק אותה לפח. המניה הבאה RUN, ואנחנו בהחלט יכולים לראות יש לנו פה דוח בעוד 73 ימים, אז בהחלט אנחנו יכולים לחפש פה עסקה. מה שכן, היה פה כבר גל ירידות יחסית גדול, כן היא שוברת פה למטה. בואו נעבור קצת לגרף שבועי, נראה את זה קצת יותר טוב. האמת שהרמה הזאת קצת יותר נמוכה אפילו. אז יש לנו את הרמה הזאת, אנחנו תופסים את זה כטווח. ואנחנו רואים פה עוד רמה למטה ברמה הזאת, אז כן היא יכולה לרדת עוד, כי היא כן תקנה פה, היא כן יורדת. אני כן הייתי מחכה פה לעוד נרות שפורצים פה למטה, אז שוב אני אומר, היא למעקב, היא לא לעסקה. אנחנו כן נעבור פה לגרף יומי, ואנחנו נסתכל פה על הנרות, הנרות יחסית קטנים, אז גם פה הכניסה כנראה תתבצע פה, מרווח ביטחון, נרות קטנים פה, אם יש יחס רווח להפסד, 1.46, אז יש, אני שם אותה פה למעקב, אני אעשה פה עוד מקטע, מעקב קר, היא לא הכי מעניינת בעולם, היא צריכה לשבור עוד פעם, לא לשבור עוד פעם, אלא להמשיך את השבירה שלה. בואו נבוא למניית בילי הנחמדה שלנו. אז פה היא על תמיכה, אנחנו יכולים לראות את זה, נשים את זה כמובן בגרף שבועי. אז תמיכה כאן, אפילו אפשר להגיד שיש פה טווח די גדול פשוט של התמיכה. ולשים פה רק רמה אחת, שבהחלט תתפוס לנו את כל הנקודות האלה, ולכן היא עדיין נמצאת פה בטווח, עדיין לא הייתי אומר שהיא יורדת מעבר לרמה הזאת, היא בהחלט יכולה להישען פה, ולהמשיך את המסע שלה למעלה, במידה והיא תפרוץ פה את קו המגמה שוב. שוב, אפשר לשים אותה למעקב קר פה, וזה יהיה בסדר גמור. בסוף, עם כל המניות האלה שחשבנו שיהיו טובות לשורט, אנחנו רואים פה הרבה מניות שהן, שתי מניות, שהן פרווה. אז מה קורה פה? אז גם הרמה פה, מתייחסים אליה כטווח. אם זה מתחבר לנו עם משהו בעבר, כן, מעולה. והרמה הבאה היא כאן די ברורה, אנחנו רואים פה את ההתנגדויות, וקצת מאוחר מדי. האם הרמה הבאה היא במרחק סביר?
כן. זאת אומרת שיש פה עסקה שיכולה להתבצע בשני טייק פרופיטים, הדוח בעוד 52 ימים, יש לנו פה נר יפה, נר ששובר, נר שמאשר, ובהחלט המניה הזאת יכולה להמשיך את הירידות שלה. אני לא יודע אם יהיה פה יחס רווח להפסד, אנחנו נבדוק, ובהחלט יש. אז סוף סוף הנה קיבלנו פה מניה לכיוון השורט. בואו נסתכל רגע על האינדיקטורים. יחסי כוחות עדיין שליליים, MACD בהחלט נותן לנו פה בחיתוך, OBV, מה קורה איתך? גם כספים עדיין יוצאים, אז בהחלט יכולה להיות פה עסקה יפה לכיוון השורט. בדרך כלל שאני נכנס לעסקאות, אני רוצה לראות איך הן מתחילות לפתוח את היום, אבל שוב, כנראה מניות יפתחו היום בנר ירוק, אולי יסיימו אפילו את היום עם נר ירוק, אבל בסך הכל אם המומנטום הוא שלילי, והם כנראה ירדו לאחר מכן, אז חשוב לשים לזה לב. WB, דוח בעוד 3 ימים, אנחנו יכולים לזרוק אותה לפח, TPH, ואנחנו בחצי הדרך במניות של השורטים. 59 ימים לדוח, זה מעולה לנו. בואו נעבור לגרף שבועי ונתחיל לסמן. אז יש לנו פה את התמיכה שנשברת, התמיכה הבאה שלנו היא באזור הזה, כטווח מחירים, קצת יותר גדול. עולה. אני לא יודע אם יש פה עסקה כדאית. ולא הראיתי לכם, אבל יש פה גם מגמה שנפרצה, או נשברה יותר נכון, כי זה כלפי מטה. אז מה שקורה פה, המניה מתחילה לשבור, אבל גם אם היא תשבור כמו שצריך, מרווח של נר ממוצע, המרווח ביטחון פה יחסית גדול, לא תהיה לנו פה עסקה, למרות שטכנית בהחלט יכול להיות שהיא תרד. URI המניה הבאה, אנחנו רואים פה נר ירוק בירידות, משהו שפחות מעניין, אנחנו רואים פה גם תמיכה מבחינת הממוצעים, אז בואו נמשיך ל-ODFL, והיא מתחילה להיראות קצת יותר טוב. יש לנו פה באמת את השבירה, יש לנו את רמת התמיכה רק באזור הזה. שוב, טווח מחירים, כל הרמות האלה הם לא באמת מחירים ספציפיים, אלא טווח מחירים. אנחנו באים פה לגרף היומי, רואים נר גדול ששבר, נר ירוק לאחריו, אנחנו כן יכולים לחכות פה לנר אדום, אבל שוב, מבחינת ניהול הסיכונים פה, אין עסקה. קצת מעצבן, זה מה יש. אם לא נמצא מניות, אני אביא לכם כמה משלי. אז CRT, יש מספיק זמן לדוח. יש פה את השבירה של רמת התמיכה. פה הרמה הבאה נמצאת, יותר נכון זאת הרמה. למעלה, טווח גדול. שוב, אם היא תשבור פה, יכולה להיות פוטנציאלית להמשך הירידות, פחות אוהב אותה, EMBC, הבאה בתור. ולאחריה יש לנו עוד 2 מניות אחרונות, אז הנה זאת כבר מניה שמדדנו אותה. נמחק פה את המדידות. ממשיכה לשבור למטה את הרמה הזאת, קצת יותר מדי אגרסיבי, היה לנו פה מהלך ירידות מטורף כלפי מטה, קצת פחות מעניין. כן, יש לה פוטנציאל להמשיך את גל הירידות הזה, אבל התיקון פה לא היה מספק להמשך גדול של ירידות, אז גם עליה אני מוותר. MPWR תצילי אותנו מבחינת השורטים. בואו נראה. זה הקו מגמה, פוטנציאל להגיע לפה, שוברת פה את הרמה הזאת. ושוב, אין ממש יחס רווח להפסד, כי יש לנו את קו המגמה פה, איזה מניות לא נחמדות לכיוון השורטים, ככה זה כשממהרים. אז פה, מה יש לנו פה? בואו נראה, OMCL. גם לא מעניינת, אז בואו ניתן לכם כמה מניות ממני. אז המניה הראשונה והבהחלט נחמדה היא BU. אנחנו יכולים לראות פה את
העלייה המטורפת שהייתה פה במניה הזאת בעצם עלתה ביותר מ-100%, מתקנת, עולה, לא מצליחה לעלות מעל המחירים האלה, מה שאומר שהביקושים לא מספיק חזקים, נר של כוכב נופל, לאחר מכן אנחנו רואים פה אורקר או אנגלפינג, תבנית של אנגלפינג אם אתם רוצים, ובהחלט אנחנו רואים פה את המניה נותנת ירידה מאוד מאוד חזקה, נפחים, אני עוד רגע אראה לכם. בהחלט עסקה שיכולה להיות יפה. ניקח פה נר ממוצע מהרמה, מה היחס? 1.38, ומבחינת האינדיקטורים יש לנו פה יחסי כוחות בהחלט שליליים. אז הנה הבטחתי לכם מניות עליי, אז BUR נכנסת פה לכיוון השורטים. ומניית AVDL גם אנחנו רואים פה תבנית של ראש וכתפיים קצת מכוערת, אבל כן שוברת למטה. אנחנו יכולים לבוא פה לגרף יומי, לראות שאם נקבל פה נר אדום שמאשר פה את הירידות, אנחנו כן בהחלט יכולים לרדת כיעד ראשון פה לרמת קו המגמה, ולאחר מכן להמשיך למטה אולי לרמת התמיכה. אז פה עוד נר אדום, גם נכניס אותה פה לכיוון השורטים. אז הנה אנחנו מתחילים ככה למצוא מניות רלוונטיות לשורטים. המניה האחרונה שלנו הולכת להיות GTN, שוב לכיוון השורטים. אנחנו בהחלט יכולים לראות פה את הירידה, תיקון וחזרה למטה, בעצם מה שאומר לנו שהביקושים לא מספיק חזקים. נעבור לגרף יומי, נסתכל על האינדיקטורים ועל כל מה שצריך. אנחנו רואים פה כבר את השבירה, אנחנו רואים את האישור. מבחינת האינדיקטורים יחסי כוחות גבוליים אבל עדיין שליליים. כן הייתי מחכה אולי לראות עוד נר אדום כדי שהאינדיקטורים יהיו קצת יותר ברורים, ושבאמת נראה את יחסי הכוחות המשתנים. אז אני לוקח פה את מרווח הביטחון, כניסה שלנו אמורה להתבצע בערך פה, אפילו אני רוצה עוד טיפונת מרווחון למעלה. עסקה גבולית מבחינת יחס רווח להפסד, אבל בהחלט עדיין כדאית, והיא המניה הבאה שלנו לכיוון השורטים. אז טיפה יותר לונגים מצאנו, יותר שורטים, אבל תזכרו לבנות את התיק שלכם בצורה מאוזנת. אז בהחלט סרטון ארוך, אבל רצינו שתפתחו את השבוע ברגל ימין, חשבון ירוק, או לפחות לא אדום בתקופה התנודתית הזאת. אנחנו פה כדי להפוך אתכם לסוחרים הטובים ביותר ולסוחרות הטובות ביותר. אם אהבתם את מה שראיתם, אם שרדתם את הסרטון הארוך הזה, אל תשכחו לעקוב אחרי הערוץ, לתת בלייק, להגיב לנו בתגובות, כדי שנמשיך לפרסם לכם את כל התכנים המקצועיים והטובים ביותר לסוחרים. אני הייתי תום רוחמן מסמארט טרייד, אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים, ושיהיה לכם שבוע מסחר ירוק ורווחי.